שלום, ברוכים הבאים. אז כעת אנחנו נתרגל את ההרפאיה. אחד העקרונות הסופר חשובים בתרגול הוא הרפאיה נכונה. אנחנו כל הזמן בפעולה, כל הזמן בעשייה, והמנוחה היא הבסיס של כל פעולה. אז ככל שאנחנו כל הזמן פועלים, ואנחנו לא באמת במנוחה אמיתית ונכונה, אז אנחנו שורפים את עצמנו ומגיעים למצב של עייפות שמתמשכת ואפילו יוצרת מחלה בסופו של דבר. אז אני מזמין אתכם למצוא לכם מקום נוח בבית, אידיאלי איזשהו חדר שקט, לפרוס מזרון ולהקשיב להקלטה. אז נבוא לאט לשכב על הגב. אפשר לקחת מזרון יוגה, אפשר לקחת איזושהי סמיכה אם אין לנו מזרון. פשוט לשכב על משטח שטוח, אידיאלי בחדר שקט ללא הפרעות. נפריד את הרגליים, נפריד את הידיים מהגוף. הצוואר שלנו ארוך וכפות הידיים פונות כלפי השמיים. ניקח רגע להרגיש את משקל הגוף על המזרון. ניקח רגע לעצום את העיניים ולהרגיש את התמיכה של המזרון מתחת לגב. ניקח כמה שאיפות, נרגיש את הבטן עולה ויורדת. בכל שאיפה נרגיש איך הבטן שלנו מתנפחת ועולה למעלה. בכל נשיפה נרגיש איך הבטן לאט שוקעת למטה. כפות הרגליים רפויות, השוקיים, הירכיים רפואיים, האגן והישבנים רפואיים, הרגליים כבדות ורפויות. אפשרו לעצמכם לאט לאט להרגיש את ההרפאיה מתפשטת בגוף. ננשום ונרגיש את הגב, הגב התחתון, אמצעי ועליון רפואיים, הבטן והחזה רפואיים, גב תחתון, אמצעי ועליון רפואי. נרגיש את הידיים, כפות הידיים, האמות, המרפקים והזרועות העליונות רפואיות. נאפשר להבעת הפנים, לשכמות, לצוואר להרפות. צוואר, לסת, שפתיים, לחיים רפואיות. המצח והגבות רפואיות. מכף רגל ועד ראש, כל הגוף רפואי. שאיפות איטיות ונשיפות ארוכות. שאיפה, בטן עולה למעלה, 2, 3. נשיפה, בטן לאט, שוקעת למטה, 3. אפשרו לנשימה להתרווח, להשתחרר בגוף. אפשרו למשקל הגוף להיעשות כבד ורפואי. קחו את הזמן להרגיש נתמכים על ידי הקרקע.
קחו את הזמן ליהנות מהרגע הזה של הרפאיה. לא למהר לשום מקום. לקחת עוד כמה שאיפות, פשוט לנוח ולהרפות. אפשרו למחשבות או לרגשות שצפים ועולים לחלוף, יישארו עם הנשימה. כל גל מחשבה שעולה, צף ואז חולף, הנשימה שלי ממלאת את המקום. הרגליים, הגב, הידיים, רפוי, הראש והצוואר רפויים, הבעת הפנים נמסה, נעשית נעימה, קורנת, רפוי. אפשרו לעצמכם לנוח ולהירגע, להרפות ולשחרר. לאט לאט החזירו את המודעות אל הגוף, זיזו את אצבעות הרגליים ואת אצבעות הידיים, נשמו מעט עמוק יותר, הביאו את הרגליים יחד, ידיים מעבר לראש, מתיחה עדינה, לשחרר. נביא את הברכיים אל החזה, נחבק אותם וננשום אל הגב. נרפה מהאגן, מהכתפיים. נגלגל לאט ימינה, נגלגל לאט שמאלה, זה מצד לצד, נעשה עיסוי. נבוא חזרה לאמצע, נפתח ידיים רחב לצדדים, ניקח שאיפה, ובנשיפה נוריד ברכיים לימין, נסתכל לעבר צד שמאל, ונרפה מהגב. ננשום לגב, נרפה מהרגליים. שאיפה חזרה לאמצע, ובנשיפה לאט לצד השני. הרגליים רפויות, הגב, הכתפיים והצוואר. ננשום לחוליות. שאיפה חזרה לאמצע, נחבק את הברכיים, לגלגל מצד לצד, ולאט להתיישר ולבוא לסיום. לקחת רגע להרגיש את התועלת, את האפקט של ההרפאיה. לקחו את הנחת הזו איתכם למהלך היום או למהלך הערב. אום שנתי. תודה.